What do you think of Rams Island? I think it sucks. Yeah, you think it sucks? I think it sucks. They suck more than any other band on the planet. Actually, they're the worst band on the entire planet Earth. Maybe in the whole universe. Maybe. היי, שלום, כל הכבוד. הנה אנחנו התחלנו הפרק השלישי, תוך כדי שגל בוחרי של ציזמן, הפודקאסט של רמזי אלף. זה כיף. כל מי שלא שמע את הפודקאסט עד עכשיו, נעים מאוד. כל מי שחזר אחרי שני פרקים, צלש. היום יש פה אורח מיוחד, אורח מיוחד ביותר, הרכש האחרון בעצם של רמזי אלף. אני דקל דביר. בוא נגיד שלום לרועי חן. אהלן, שלום. חיות כפיים. רוי צ'ן. רוי צ'ן. רוי צ'ן. טריידמרק. המתופף, הנכס. סתם. הצלע החמישית, מה שנקרא. הגייס החמישית. אנחנו מתחילים לדבר כבר בצורה רצינית, או שאנחנו עדיין בפתיחה? לא, לא, לא. זה רגיל, הכל רגיל. אז שלום רוי. אהלן. שלום. מבחינתי... כי מבחינתי רוי זה האיש שבציר הזמן הרמזי לכי, יש לו, הוא כאילו שם, הוא חקוק בציר הזה, זה תרומה משמעותית, וזה הקפצה של הסאונד. ריגשת, ריגשת. רוי, ריגשת. האיש שחי על הרבה אלימות חיובית. שלום. אל תיק את. אהלן. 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 אז מה קורה רוי? מה שלומך? בסדר, אני פה במינוס 2, רחוב דרויאנוב 5, מה שנקרא נווה תוף, מה שנקרא גם מעלה סנר. זה, אני לא יודע אם אתם צריכים לשמוע, אבל ברקע יש איזה 15 מתופפים שעושים סוג של פארדידל עם אוסטינטו בלא יודע מה אין, וזהו, זה מה שקורה פה, אני מוקף במתופפים, כולם פה מתאמנים. ואני הקלטתי איזה שיר לחבר... טופים לשיר של חבר, ועכשיו אני מדבר איתכם, וכל תענוג בעצם. אתה מחזיק במגפה? אתה שורד? אתה כבר אחרי זה? אני מרחף בהזיה שהיא החיים בעצם כרגע. רוח התקופה. כן. כיף, אבל סך הכל נראה לי אחת התקופות הטובות. הזיית הציידגייסט. כן, ציידגייסט. אחת התקופות הטובות. בוא תספר לי על ההתחלה שלך עם רמזי אלף, איך התחלנו לנגן ביחד בעצם? אז אם זיכרוני לא מטעה אותי, זה היה קצת אחרי ש... לא, הקלטתם מתלמודי את הדיסק, את צוזמן, ומה, אני לא יודע מה קרה שם, אבל פשוט באיזשהו שלב דיברתם איתי, והיה את ה... נראה לי זה היה גרובסטוק ורודולשטאט, נכון? זה היה שתי ההופעות הראשונות, והייתה עוד איזו הופעה בגרמניה ליד הרודולשטאט. נכון. הייתה אחת לפני. היה בארץ את הגרובסטוק שזה היה לפני שטסנו, נכון? או שאני מבלבל? היה הופעה בארץ ב-2 ביולי, טסנו ב-3, הופענו, משהו כזה. היה רצף של יום אחרי יום. כן, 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 כן. וזה היה ללא הודי היקר. נכון. זה היה זה, זאביק ויוגי ושלושתנו. נכון. כן, היה גדול, וואי, היה טירוף, מה? הופעה ראשונה, טוב, ראשונה הייתה גרובסטוק, שגם הייתה אדירה, אבל הרודולשטאט, מה זה, היה 7-8 אלף איש? 8 אלף איש. היו כמעט רבבה. פסיכי. אתה יודע, כל שנה שנספר את הסיפור הזה, זה היו שם לפחות 20 אלף איש. כן, זה... אבל אני לא מצליח זה, אני מנסה, הרבה פעמים אני ניסיתי לחזור לוידאו ביוטיוב, ופאקינג לא שם, כאילו. בגרמניה שומרים על זכויות יוצרים, על חיסון עדר, אז זה שני דברים שיש שם. כן, בסדר, טוב, זה לנצח בליבנו. לגמרי. היה טירוף. היה מדהים. אני חושב ש... כן. אני לא יודע אם סיפרנו לך את הסיפור הזה. אני אנסה לסכן את התקופה. אנחנו מדברים על 2015, נכון? כמו שאמרת. אחרי שהקלטנו עם תלמודי, כמו שאמרת,
ומה שהבנו עם תלמודי, אתה שמעת את האלבום באוטו עם תלמודי. זה הסיפור. נכון, נכון. עם חלונות סגורים, כן. אם אני לא טועה. נכון. זה הדיבור. ו... תלמודי עשה לנו שיחה, לי ולגל, בטלפון. השביע אותנו. ממש, ממש כמו עכשיו, שהוא פשוט צעק עלינו, שאנחנו צריכים להפסיק לעשות שטויות ולמרוח זמן ולהתחיל לנגן. כן. אז הוא אמר, אני אתן לכם להשאיל את רוי, אבל אל תתאהבו בו. איזה בן אדם, תלמודי זה האבא של כולנו, אני אומר לך. זה אבא של כולם. לי ולגל הזיכרון שלו באולפן, בא מאור יהודה עם שקית של שלושת החריפים. וואו. מלא חריף ולחם. נכון. וואו. זה מנהיג. לא היה שם איזה שמנת גם, או איזה גבינת עזים מהרי, הרי הגולן? היה אחד שהוא גבינה. כן, הסלוף היה עם משהו חלבי גם. רגע, עזוב חלבי. אז אני זוכר שאחרי שתלמודי עשה לנו את השיחה הזאת, אמרנו, אוקיי, נביא את זה. אז אמרנו, מי זה רוי והכל? ובעצם... אני לא יודע אם אנשים יודעים, אתה מנגן הכל. אני מנגן הכל, גם חתונות, בר מצוות, כנסים. אבל גם ניגנת באיטרנל גריי. הלוויות, איטרנל גריי. פאקינג פרופגנדה, מה, כאילו. בעצם... ימי הזוהר, כן. בהופעה הראשונה שלנו ביחד באמת, שזה היה בחנה שיירות או כזה, אחרי באר שבע. לא, זה לא באר שבע, אני שמע, זה ערד למטה, רחוק. שעתיים וחצי כל צד, 5 אנשים באוטו. בעצם עלינו, אני חושב שלא היו חזרות, או שהייתה חזרה אחת לפני. הייתה אחת, כן. ושדיברתי עם רוי בסקייפ, ובעצם לא ניגענו אף פעם. נכון. היינו צריכים להיפגש כי הוא חזרה והופעה וזהו. נכון. אז התחלנו לגלות, שוב, מי שמופתע מזה שיש לנו כבר פרק שלישי של הפודקאסט הזה ככה, אבל אני וגל, שני אנשים נוירוטים ולא מתפקדים, ורוי אומר, עזוב אחי, לא, עזוב חזרות, אני מאמין, אתה יודע, כיף, יהיה כיף, אתה יודע, יהיה טייט. וחזרות אצלי בבית גם, לא כאילו, לא היה וייב של ללכת למקום, וזה לא אהבתי, תן לי לסחוב. זה היה די נוח, תודה. כן, בית, וואו, מסגר אחד לנצח. אין ספק. מקווה שהבנת, אבל כל הרכב אף לגמרי. ומי שניגן את ההופעה הזאת היה גם הוד, וגם זאבי וגם יוגי. כן, היה כול, נכון, הוד ניגן בזאב, פשוט לא... לא. ענק, הוא פשוט לא בא איתנו לאשכרה. זה היה מין חזרה כזה בשביל שכל הרכב ייזכר בכלל, כל המחליפים בהרכב ייזכרו בכלל איך קוראים לה, כאילו איך מנגנים את המוזיקה. נכון. כן, כן. ואפנו שפתאום היה לנו את הנכס הזה. יא. MVP בחולצת לייקרס. אז היה רוי, ובנסיעה לשם, שזה באמת שעתיים וחצי, אז זה אני באוטו, ורוי בא, ומאחורה באוטו זה זאבי ויוגי, חלוצי אינדי וסינגר סונגרייטרס ישראלים. מעמודי התווך של המוזיקה הנעימה באוזן בארץ, ואני ורוי פשוט מדברים שעתיים וחצי על להקות במייספייס, שאף אחד לא מכיר, להקות זה, אתה יודע, אוברסטיימנט. ואנחנו פשוט מדברים על הרכבי מטל, קלמה וניימלס, דברים שאנשים לא. וואו. אני זוכר את זה, באוטו מאחורה, פשוט מבוהל, כזה מסתכל על יוגי, ומה זה? קח אותי מכאן, כאילו. מפירת כאילו שמישהו ייקח אותי. אז בעצם המתופף שהציל את רמזיילך, זאת אומרת, הרבה פעמים יש הרכבים שהמתופף הוא חלק נורא חשוב מהרכב, וכשהמתופף הזה לא שם, או שהרכב קורס, או שבא מתופף ומציל את היום. כן. וזה באמת מה שקרה אצלנו. זה המזל שלנו. יס, אמן. דקל טירוף, מה, אני נכנסתי לנעליים ש... נעליים גדולות, מה שנקרא. ואני כאילו זוכר אותו מלצ'אק, וגם תכלס רמזיילך לא הכרתי, אבל מלצ'אק, והוא עושה מחווה לסאונד גארדן פעם אחת. נכון, שגם אהבתי. עם רמי על הבאס. ותכלס הוא היה, שגרתי ב-LA, כן, כשגרתי ב-LA נראה לי שהוא... הוא גם למד בלמה, לא? כן, נכון. עם לוזיה. אז זהו, אז אני זוכר שהיה דיבור שנפגוש את לוזיה וזה, אני זוכר שדקל היה בלמה מתי שאני גרתי ב-LA, באותה תקופה, אבל לא יצא לנו להיפגש, אבל
בדוק, מכיר ומוקיר ומעריך ומתופף גדול. אתה היית באלה כשהוא היה באלה, שהוא עזב את הרכב בפעם הראשונה. אה, וואו. אשכרה, אדיר. כן, גם אני, כן. גם אני עזבתי הרכבים כמוהו בשביל להיות באלה. זה כן, זה, כן. מוב של, דיק מוב של מתופף, כאילו, קלאסי, אתה יודע. אז בוא תספר לי בעצם, אני לא יודע, אני רואה אותך בתור אחד הנגנים שהם גם בג'מאס לג'זיסטים בארץ, וגם בסשניסטים בארץ, אבל עדיין מנגן מוזיקה כבדה להעלה. אתה מבין? כאילו עדיין הפקות, אבל עדיין סוחב ציוד. כן. וגם עשה מעבר לחול, אבל כן. עדיין בארץ, וגם עשה את המעבר לארצות הברית, ועדיין בארץ. כן. ודפק הנג עם בהמות. כן. בלי. כן, תשמע, אני פשוט מקרה קלאסי של נראה לי כישלון כאילו רומנטי כזה, שמלא זיכרונות יפים, ואתה יודע, סתם. לא, לא, בכנות אני לא יודע, אני חושב ש אני חייב את החיים שלי לאייל תלמודי בגדול בשנים האחרונות. כאילו כל מה שאתה מתאר את כל כן, כל השנים האחרונות של אחרי שחזרתי, כאילו עברתי ל-LA בגיל 22 כזה, וניגנתי עם להקה ש אתה יודע, המטרה שלה הייתה, אתה יודע, פשוט להצליח באקטיב רוק, ברוק האמריקאי, כאילו, וכזה, עשינו כל מה שאפשר כזה, וזה היה מאוד חד גוני, ודרך כזה, דרך אחת, ולא ניגנתי עם אף אחד אחר, ואתה יודע, התעצבתי בתור מתופף מאוד ספציפי, וכשחזרתי לארץ, לא ידעתי שאני יכול להישאר בארץ, ו באתי, פשוט זרמתי, והתחלתי לנגן עם חברים ישנים ואנשים חדשים, ומפה לשם מאוד מהר תלמודי חיפש מתופף למעלוקס, ואיתמר לוי, חבר שלי מקיין ובל, חיבר אותנו, והתחלנו לנגן, והוא פשוט זרק אותי גם ההופעה הראשונה שלנו הייתה בפסטיבל ג'אז בברמן בגרמניה, ג'אז אהד, וגם אני לא, כאילו, אף פעם לא ניגנתי עם משהו שהוא לא מינימום, כאילו, סופט רוק, לא יודע. אז כאילו, הוא פשוט אמר לי, פה, כן, תנגן סמבה, נגן פה וייב, פרי ג'אז פתאום, אני כזה, אתה יודע, כאילו, כאילו, פשוט כזה, ניגנתי מה שאני יודע, והוא פשוט קיבל את זה, גם כי זה היה דואו של סקסופון טופים, אז היה הרבה מרחב לפשוט להיות מה שאתה, זהו, הוא פשוט זרק אותי למים כזה, ומשם הכל התגלגל אורגנית, כאילו, אבל כן, זה, לא יודע, לא יודע איך זה קרה, זה נחמד ומעניין, ולא יודע, כן, כיף, פשוט כיף. אתה יודע, אתה קורא את זה כישלון רומנטי, אבל אני חושב שזה חלק מהתפתחות אמיתית של נגן, זאת אומרת, אני לא יודע אם אתה היית מנגן רק הפקה אחת של ריטה כל החיים, והיית מסודר כלכלית יותר, אני לא יודע אם זה הכי נכון בתור מוזיקאי. כן, לגמרי צריך להיות מוכן לכל סיטואציה. אני מסכים. לא, אני גם שמח לאללה, אתה יודע, אני לא הייתי, גם אם היה לי את הגיג המושלם, לא הייתי מפסיק לנגן את כל הדברים שאני עושה, אתה יודע, בשביל הכיף או פשוט כי אתה יודע, צריך, או כי זה בוער בך, או כי זה משהו שמתקיים בך ואתה צריך להוציא, כאילו, זה פשוט האופציה של להתפרנס ממוזיקה נפתחה לי כשהכרתי את אייל, כאילו, באמת, כאילו, לא יודע, פשוט ראיתי את זה, ראיתי בן אדם ששנים כאילו עובד בתעשייה, אבל גם אבל הוא לא אבל אייל הוא גם, הוא כזה, הוא פשוט מנגן את עצמו, אתה יודע, הוא לא סקסופוניסט. הוא מוזיקאי, כאילו, שמנגן את השיט שלו. ואתה יודע, אנשים רוצים אותו בגלל שהוא עושה את השיט שלו. כן, תלמודי הוא תלמודי, כאילו, נכון. כן, כן, אף אחד לא הולך, כאילו, אתה יודע, ללמוד אצלו סתם כדי ללמוד סקסופון, זה כזה. אנשים הולכים אליו כי הם אוהבים את מה שהוא עושה. אז זה כן, זה פאקינג ערך עליון בלהיות מוזיקאי. תגיד, מתי התחלת לעשות ספורט ותזונה? זה משהו שאני
אתה יודע, אני מגיל קטן בספורט, לא באופן מתמיד ומקצועי כזה, לא שעכשיו אני מתמיד או מקצועי, אבל תמיד אהבתי את זה, וגם תזונה. ולאחרונה שעברתי לברלין לפני שנה, אז התחברתי מחדש עם חבר ותיק שהוא מקצועית בתחום של התזונה ושל ושל הספורט המון המון שנים, וזהו, והוא פשוט, זאת הייתה סיבה להיכנס לזה יותר באופן טוטלי, וגם השנה הזאת בברלין מאוד עזרה לי להתרכז בדבר אחד, בגלל שהרבה מהעיסוקים שלי התרכזו לרק כשאני בישראל, אז בברלין התעסקתי בעיקר בתזונה ובספורט, שזה גם כן שינה לי את החיים בטירוף, כאילו. אז ברצינות התחלתי שנה שעברה. אני זוכר שהיה פשוט טרנד שכל הפיד שלך באינסטגרם היה תמונות של raw food עם טחינה. כן. ושרירי גב. לגמרי, לגמרי. זאת הייתה שנה נפלאה שבעצם התמסרתי טוטלית כן, לפאקינג אוכל מדהים ו... וזהו, זה הכיף, תענוג. ממליץ לכל אחד לצלול לתוך העולם של האוכל המזין באמת, ולחפש את האושר והאושר בתזונה. וגם כאילו זה ממש, כאילו זה משפר את המוח, את החשיבה, ולכן גם את המוזיקה. הרבה חבר'ה שמגיעים לרמזי לך, מצאו את עצמם באיזשהו או תהליך של תיקון והשלמה עם איזשהם שורשים מודחקים או מוזנחים, או שיש כאלה שפשוט לא ידעו שיש מקום למוזיקה עממית או טרפת יהודית קדומה או you name it. מה, חבל הזמן, חבל הזמן, כן. איפה זה תפס אותך? במקום מדהים, כאילו היה לי את ההקדמה קצת מתלמודי גם, שהוא, זה פעם ראשונה שבמלוקס שנגעתי בכלל לנגן משהו עממי, כלשהו, תמיד אני גדלתי על תרבות מערבית לחלוטין, וכל משהו אחר היה, כאילו, משהו גם מרחוק כזה שהסתכלתי ואמרתי, זה עולם מעניין, אבל לא הרגשתי קשור אליו בשום צורה. אבל זה באמת הגיע בצורה הכי טבעית, כי גם תלמודי וגם רמזי אלך, זה לא משהו שהוא טוטלי, זאת אומרת, זה לא מתיימר להיות משהו קדום, זה משהו שמשלב את ההווה ואת הציידקייסט, כאילו באמת עם פולקלור ועם השורשים שלנו. אז התחברתי לזה מאוד בקלות, כי לא הרגשתי שאני צריך... אתה יודע, להיות בר ידע במשהו אחר, זה פשוט להתחבר למשהו שהוא כזה בתוכך, ואתה אולי מכיר ממנגינות שאתה מכיר, שמושפעות ממנגינות, אתה יודע, כזה, זה ב-DNA כזה. אז כן, טירוף כאילו, אתה יודע, וגם להבין שזה לא רק... זה לא רק כזה, זה לא פולקלור כאילו כמו שעל הנייר, שבאמת זה יכול להיות משהו שאתה מתחבר אליו מההווה, מהתמצית של מי שאתה היום ב-2000, בשנות 2000, למשהו קדום, אז זה אדיר, זה היה טירוף, וכאילו לתת התבטאות לאישיות שלי בתוך המסגרת הזאת, ולראות שזה... מתקבל ותורם לתמונה הכללית כזה ויוצר משהו מיוחד, זה תענוג ענק. נפתח לי בהחלט בשנים האחרונות הקטע הזה. וכן, רמזי אלך זה הכי טירוף שיש. זה בסה שאנחנו לא פאקינג מנגנים כל הזמן. כי זה לא רמזי אלך, זה רמזל לך. רמזל לך. רמזל לכי. אמרתי לאשתי, אני ברמז אני אלך, אמרתי לה. אתה אומר את זה, וזה בעצם מה שגרם להרכב להצליח, לדעתי, ששוב, כולם פה נגני הפקות, כן. אבל ניגענו את עצמנו,
וניגענו כמו שאנחנו נגנים, וכמו שתלמודי הוא תלמודי, הוא בעצם מפיק את האלבום השני, גל מנגן כמו גל, ולא מנסה להיות קלרניטן קלאסי, או רק קלרניטן, הוא לא באיזה נישה, הוא נשמע כמו שהוא נשמע. נכון. וזה טריידמרק נורא נורא חשוב. כן. ואני חושב שזה נכון גם על המוזיקה, ואתה יודע, גם מה שאתה אומר על, על כישלון רומנטי, אני יכול, אתה יודע, אתה יכול לשים את כל הרכב במשבצת של כישלון רומנטי. לגמרי. אתה מבין? כי, כי באמת, זה לא, ש, זה לא שהמיליונים נשפחים פנימה, ו, והמרץ של כיפת רמזיילך שהופכת למסכת קורונה, זה כבר כזה בהווה. אבל כן. מוזיקלית, מוזיקלית אני חושב שבאמת כל הדברים האלה קרו, והם גם פתחו צ'קרה נורא גדולה בכלל הסצנה. זאת אומרת, זה השנים בעצם שפתאום הרכבים מהארץ התחילו לצאת לטורים. נכון. כן, כן. לגמרי. נכון. לגמרי. ופתאום הרכבים בארץ התחילו להבין כמו מה הם נשמעים, כי אתה יודע, בסופו של דבר זאת אותה, זאת אותה קליקה של אנשים, אבל זה באמת קצת זז בין כזה ביטים לג'אז, לרוק, למטל, זה משהו שעדיין מנסים להבין, ומוזיקת כן. עולם כמובן. כן. ואני חושב שרמזיילך באמת חלק מזה, גם שוב, למרות שלא שמנו שיר בפסקול של רמבו 5 עדיין. עדיין. לא, אבל היינו בגיא פינס לא מזמן. יש לי שתי דברים שאני רוצה להוסיף. בהקשר הרומנטי, נמצאים איתנו כרגע שתי אנשים שהברכות שלהם היו, לפי דעתי, הכי מרגשות שקיבלתי לחתונה שלי. רוי כתב צורה מרגשת, בפשטות ומלא רגש ואהבה, כמו שרק איש מגודל זקן יכול להעריף. ועמית עשה לי חיים שכאלה, כמו מישהו שמכיר אותי מסערות הזקן הראשונות. רוי, בעצם, אז כאילו, אם תלמודי ורמזיילך נכנסת לקלזמר, אבל אתה, זאת אומרת, בכל הכוח נכנסת בקלזמר, היית בטור באוקראינה עם פרנק לונדון. וואי, זה, כן, זה לדורות, זה לדורות. אבל כן, זה תודות. שהוא גם רול מודל ענק של הרכב. יש לי וידאו מדהים שלו שאומר כמה רמזיילך זה חרה. נכון. אמרתי לך. אחד הטובים. זה הישג. הישג הכי גדול שלנו. שלא תדע, באמת, אני לא יודע מה אפשר לספר, מה לא בתוכנית הזאת, אבל אני עברתי איתו כמה דברים. וואו, וואו, וואו. אני ופרנק לונדון ראינו דברים. אני חושב שזה מהדברים שאתה רואה רעיונות, ואתה לא מבין למה הם לא מספרים עוד. כן. ועכשיו כשאתה יודע גם את המחור של הסיפור, זה היה כי כולם עושים קריסטל. זה לא רק, כן, תשמע, לא רחוק ממה שאתה אומר, מה שאמרת עכשיו. בוא נגיד זה ככה, זהו. אבל טור קלזמר באוקראינה, מה חשבת שזה יהיה? אתה מבין? אז כאילו בעצם הכל בסדר. תשמע, אני לא כמוך, אני לא ידעתי באמת למה לצפות, אתה יודע, אז כאילו, וכאילו באמת שאתה יודע, עוד פעם זה קשור לתפיסה שלנו של מוזיקת עולם ופולקלור, שאתה יודע, אני, אתה יודע, באתי לקלזמר ואתה אמרתי, טוב, זה תרבות, זה פולקלור, יש איזה מידה מסוימת של לא יודע, של פסון או כבוד, כאילו, ואני מגיע, אתה יודע, אתה יודע, אלכוהול וסמים, וכאילו, חוסר טייטנס בהפקה, וכאילו, כל השיט, זהו, אז בעצם, אתה יודע, אנשים לא מבינים, אבל זה הכי צועני והכי פאנק שיש, כאילו. אני כל התקופה הזאת של הקורונה עושה הרצאות על קלייזמר, והדבר שאני מתייחס אליו כל הזמן, זה לשיתוף פעולה מטורף, העובדתי שהיה צריך לקרות באופן טבעי בין צוענים ליהודים. כן. איך הם היו ממלאים את זה, את כן. את השורות של השני. ליטרלי. לגמרי. או להקעת המת על האהובה לעמית, ליטר שפיך. אני רציתי לציין את העניין שאתה כאילו קפצת לאיזושהי, אתה יודע, מיטה זרה, עם מישהי שאתה לא מכיר, בשפה שאתה לא מכיר, כמו יידיש. כן. וכאילו החוויה בכלל, כשבן אדם עובר להרכב אחר, או מתנסה באיזשהו עבירה חברתית שהוא לא מכיר, אז לי תמיד הייתה כזו יריעה של יואו, מישהו חדש, ואיך אני אסתדר, ואיך זה ישפיע עליי, כשאנחנו צריכים להחזיק מופע, וכל מיני כאלה. כן. וזה היה אחד הדברים הכי טבעיים שיצא לי לפגוש, וכאילו, אחת ההנאות, שגם אם אנחנו לא מתראים ביום יום, אני יודע שיש לי כל כך הרבה חום ואהבה בלב, להיכרות איתך, שזה כאילו איזה יופי. רק המסע המוזיקלי יכול לעשות כזה דבר.
וואי, לגמרי, כנל. לגמרי, נכון, לגמרי, זה חיבור, זה אינטימי בטירוף. כאילו, אם מתחברים מוזיקלית, זה אין, זה כאילו, אי אפשר להשוות את זה להרבה דברים שהם לא... כן. אני חושב שזה הקטע, רואי, שבתכלס אנחנו לא רואים אחד את השני הרבה. טור עם לונגטיונס, את הסיקרט הנדשייק, שהיינו בחורים, הדברים שעברנו ביחד ובתוך הוואן, ועברנו את ההופעות ברודלשטאט, שאני זוכר שכל הרכב גמור, ורוי הפוך לחלוטין, תוך כדי שהוא כאילו, 3 בלילה, אתה יודע, טריפינג לגמרי, הוא בעצם סדר לכל הרכב את הכרטיסי טיסה. את האי-טיקטס. וואלה, זה אני לא זוכר. זה הוכחה שהיית... כן. מדהים, מדהים. ואני חושב... כן, אחי, מוזיק. זה היה בהפי הוסטל, שרק לרוי היה וי-פיי. מה, אבל זה היה ב... מה, רודלשטאט היינו באיזה מלון מדהים, באיזה מגרש גולף כזה. אחרי רודלשטאט היינו בברלין, וזה היה שם. נכון. נו, אבל ואז היה לנו את ההופעה גם בסקואט הזה, בהלה. נכון. זה בעצם היה מין טורון קטן, נכון. כזה. מה, ההופעה בהלה הייתה משוגעת, וואו. אני, את האמת, אם אפשר להגיד משהו על ההופעה הזאת, זה ש... אני זוכר שאנחנו בסוף ההופעה מלאים בזהה. נכון. מטפטפים בזהה, כאילו. כן. ואנחנו מסתכלים על יוגי ואומרים לו, אתה יודע, ככה זה לפעמים, יש הופעות DIY. ואז יוגי מסתכל עלינו ועושה, מה זה אומר? מה זה DIY? בבאר שבע לא לימדו אותם. אז כן, מן, אז בעצם, באמת, לדעתי, עברנו סיטואציות, אתה יודע, על גבולות של הבלתי אפשרי, באמת. וואו, מטורף לגמרי. פסיכי, רק במוזיקה. באמת, זה קשרים מיוחדים אנשים. אני לא חושב שאנשים כאילו מבינים כמה זה יכול להיות עמוק. לא, זה כמו, לא, אני לא יודע, טוב, אתה לא שם, אבל זה כאילו, זה כמו לעשות LSD עם איזה מישהו זר, ואז יש לכם, עברתם אולי 8 שעות ביחד, אבל אתם ראיתם איזה פן במציאות שרק אתם ראיתם באותו רגע נתון. אז זה משהו אותו דבר, כאילו, זה פשוט, הנה. אתה יודע, שרק אנחנו יודעים. זה משהו מסוים, אתה יודע. רק אנחנו מודעים לו. אז תגיד, היום, במציאות של כזה אחרי קורונה והכל, אז מה קורה עם הופעות מטל בעצם? אני מנסה עכשיו אם אנשים בכלל יכולים לעשות פוגה עוד פעם, אתה מבין? לא יודע, אתה יודע, בשבילי זה כל העניין הזה של הפוגו, או כאילו, אתה יודע, פחות... לא יודע, אתה יודע, זה פחות קריטי, כאילו, אבל הופעות באופן כללי, אני לא יודע, אני לא חושב ש... אולי באמת, אתה יודע, מוזיקה קלאסית ומחזות, כמו שמראים פה שהולכים להחזיר אולמות עם כיסאות, שיהיה אפשר לאכוף את הריחוק. אז אולי באמת מוזיקה קיצונית יותר תראה, אתה יודע, חזרה יותר מאוחרת לעניין, אבל לא יודע, כן, זה מלחיץ. אבל אתה מופיע עכשיו? אתה מנגן עכשיו? לא, אני בסטודיו, כל היום בסטודיו, אחי, מקליט מלא, כאילו, זה נתן לי זווית, יענו, אחרת על כל ההתנהלות. דווקא מאוד, מאוד נהניתי מהידיעה שיש עכשיו חופש גדול, וזה היה מחריד ומענה בו זמנית, כאילו, אתה יודע, זה עבר ספקטרום של, כאילו, להבין מה המציאות, להיות חרד לגבי מה יהיה, להסתכל, להגיד, וואי, אני לא עושה מספיק בכל הזמן שיש לי, ואז אתה יודע, לאט לאט ליצור ולהתגלם כאילו לשיטה שאני עושה עכשיו, שאני פשוט מקליט מלא את עצמי, ואתה יודע, שואל חברים כזה, אם יש לכם שירים במגירה, שתביאו להוריד איזה טופים, אז... כיף להלאה, כיף. כאילו, כן, יש קצת תאריכים שמתחילים לחלחל, אבל אני כאילו, עד שזה לא, אתה יודע, עד שזה לא קורה, אני לא מאמין, כאילו. אני לא מסתמך על זה ממש. כן, אתה מחכה לזה. כן, אתה יודע, כן, כאילו, קשה לראות דברים חוזרים בדיוק איך שהם היו. ומה לגבי פרויקטים שלך עכשיו שאתה מקליט וכאלה? יש איזה משהו ספציפי שהיית רוצה כזה
להמליץ לאנשים? שום דבר מהדברים האלה עדיין לא בחוץ, אבל אני, אתה יודע, בבוא הזמן אני אפרסם את זה במדיות החברתיות. אבל כן, דברים רנדומליים, אתה יודע, אני גם פתוח לשיתופי פעולה חדשים, כאילו. בתאים האחרונים שהקלטנו עם רמזה אליך, שהם כבר היו אחרי צוזמן, כן. הקלטנו איתך קטע. נכון. באולפן. היה טרק אחד בברלין שהקלטנו עם לנגטיונס, שזה, לא יודע אם זה יראה אור יום. כן. אבל גם הקלטנו את... את בת מלך. בת מלך. אתה יודע, אולי עכשיו הזמן. בוא נעשה את זה, כאילו, בוא נעשה עם סיון. שמעתם את זה פה. Yeah, you have my word. You have my word. לא אשב בממשלה עם רוי. וואו, איזה, וואו, לא יוממה. איזה משהו אחרון שאתה רוצה להגיד לאנשים לשמוע, או ללכת להקשיב לדברים שאתה עושה עכשיו? יש אלבום חדש של מאלוקס שיצא בדיוק לפני הקורונה, שהיינו אמורים לחרוש את אירופה בפוחודה, ופאקינג כל מזרח אירופה, היה לנו אחלה בוקינג, וזה אמור לקדם את אלבום החדש ממש. אלבום קוראים Shit to Gold, הקלטנו אותו באלכימיה בקרקוב, לייב, יש שם חומרים חדשים. אלבום אדיר ממש. יהיה מגאסון חדש, אנחנו עובדים על חומרים, זה מאוד קשה, אבל ייקח קצת זמן. זהו, יש שום דבר קונקרטי, רק דברים בהתהוות ובעשייה. עדיין אין מה לספר. אז נגיד עוד פעם, תודה רבה, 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 רבה לרועי, שהצטרף אלינו, לרועי. תודה לכם. דוד, על אף הלייטנסי, וזה שכל אחד עם ההצהרות שלו, ושמישהו מאחוריך מתאמן בשבע שם, וואו, היה כן. מדהים. זה שני אנשים מדהים. שמתאמנים, כל אחד על משהו אחר, אחי, אבל בסדר. תודה לרמזי אליך, שהביאוני עד הלום. תודה לעמית וגל, האחים, עד הלום. ותענוג, וואלה, אולי רמזל, אבל בכל זאת, בליבנו פועמת. יש לך איזה אורח שהיית חושב שאנחנו צריכים לשים בפודקאסט, מהרכב או לא מהרכב? מהרכב, מה זאת אומרת? אתם לא מכסים את כולם, כאילו? מי חייב להיות? מי חייב להיות? כולם מהרכב חייבים להיות. אבל מי הכי חייב להיות? נראה לי מיכאל הוא, אתה יודע, הוא כאילו יסגור את הפינה עם ה... עם הכנות והסקסיות שלו. ומה עם אנשים עם שם יותר קצר ממיכאל? מה, הודי? הוד? הו? כן. נו, מה, יש... תשמע, צריך לדבר עם המזכירה שלו, שתדבר עם המזכירה שלו, כדי... חייב להיות בווידאו גם, לדעתי. זה לא חרבלי, כאילו. חייב להיות בווידאו, וזה חייב להיות ב-4 בבוקר שעון ישראל, גם זה נראה לי השעה החמה שלו. אתה יודע, זה מהפלשבקים מההופעות האחרונות של רמזי אליך בלוונטין, זה שהוד מגיע שחברה שלו דאז מסיעה אותו, כי הוא בשלילה. וואו, נכון. והוא מדבר איתנו בפייסטיים תוך כדי שהיא נוהגת, והוא זה, שמאלה, שמאלה, לא, לא, לא. אחד והיחיד, אין ספק בכלל. יס. חייבים להביא אותו. רועי, תודה רבה, אמן. אוהבים אותך מאוד. אוהב אתכם, תודה לכם. שיקות, stay healthy. תודה גל, תודה לכל מי שהקשיב. stay sane. וניפגש בפרק הבא. יאללה מן, ביי ביי. אדיוס, ביי. It's a disappointment. But somebody has to be the worst band in the universe. That's right. That's right. Somebody. So Ramzal. It's Alex Sachs. Thank you. Nietzsche Gerasimov, Frank London.